עלייה שיש בפגיעות ילדים בימים האחרונים, גם מקרי טביעה, גם פציעות בנסיבות אחרות. תודה לכן. אז מה עושים כשכבר מתחילים לטבוע? ובאיזה מקום בים כדאי להיכנס? נאמר עכשיו לילה טוב לדוקטור יאיר סוארי, אוקיינוגרף, הפקולטה למדעי הים, המרכז האקדמי רופין. לילה טוב. לילה טוב. אז מה בעצם במצב הים גורם לבן אדם שכבר נכנס אליו לטבוע? זה גלים גבוהים מדי? זה זרמים תת-קרקעיים שסוחפים אותו? נקודות מסוימות? אז זה שני דברים שדיברת עליהם. הגלים מייצרים זרם. זאת אומרת, כשיש גלים, הם מזרימים מים ממקום למקום. הגלים, כשהם נשברים, פשוט מעבירים מים מהים הפתוח לכיוון החוף. כמו שאנחנו יודעים, החוף לא מתכסה במים לאט לאט. זאת אומרת שהמים יוצאים איפשהו, והם יוצאים מנקודות מאוד מוגדרות בחופים. ובנקודות האלה יש פשוט זרם שלוקח את האנשים לים הפתוח. איך אפשר לזהות את זה? אתה יכול לזהות את זה מהחוף? אני יכול לזהות, זה לא פשוט. אני חושב שבחלק מהמקרים אנשים מזהים את הנקודות האלה, כי הרבה פעמים בנקודות האלה הקרקעית של הים, בגלל שיש שם זרם החוצה, הקרקעית היא קצת יותר עמוקה, מה שאומר שיש שם פחות גלים. ודווקא אנשים שנכנסים, ונראה להם שהם נכנסים לאזור השקט, נכנסים גם לאזור המסוכן. כלומר, דווקא כשזה נראה לנו שקט ורגוע ועמוק, בדיוק כשזה מגיע ככה עד לגובה המותניים, זה אולי יכול להיות המקום הכי מסוכן. בהתחלה אתה הולך, ואז אם תשמעי את המצילים, הם כל הזמן אומרים, היה מסוכן, יש הרבה בורות. כי באמת בימים האלה שיש אנרגיה של הגלים ויש זרמים, אז נוצרים מין חריצים כאלה בקרקע, ואם אתה לא שוחה משהו, ואתה נופל לחריץ כזה, והים לוקח אותך לעומק, אז אתה עשוי לאבד את השתונות, מה שמקצר מאוד את הדרך לטביעה. אז מה אמורים לעשות במצב כזה? חוץ מלהיכנס לפאניקה, בדיוק. בדיוק. עברנו את השלב הזה, אז יש משהו פרקטי גם שאתה יכול לעשות? אז כן, זאת אומרת, באמת לא לאבד את השתונות. אם הים לוקח אותך, אתה צריך להבין שהים הוא חזק וגדול והוא ינצח. ולכן תן לו לנצח כמה דקות, הוא לא ייקח אותך לקפריסין. הוא ייקח אותך עד 20 מטר מעבר לקו הגלים. כשתגיע למקום הזה, הזרם ייגמר. אתה תוכל לשחות 20-30 מטר צפונה או דרומה לאורך החוף, ולשחות חזרה. ובמקומות האלה, כמו שאמרנו, הגלים מכניסים מים לכיוון החוף, זאת אומרת, דווקא יעזרו לך להגיע לחוף. בעיקר, אבל הכי חשוב לא לאבד את העשתונות. יש חודשים שבהם בשנה זה יותר מסוכן, הים יותר מסוכן לנו מחודשים אחרים? אני חייב לחזור רגע אחורה, לא. אני חושב שבשביל לא לטבוע צריך להיכנס איפה שיש מציל, ובשעות שהוא עובד. סטטיסטית זה עובד, המצילים עושים עבודה מדהימה. זה הדבר הראשון שצריך להגיד. מעבר לזה, צריך לבחור את הימים. זאת אומרת, הימים המסוכנים, דיברת על העונה, כן, אנשים טובים בקיץ. גם בגלל שהרבה יותר אנשים שוחים בקיץ, אבל גם בגלל שבקיץ הים הוא מבלבל. אתה מסתכל על הים, אני עוקב אחרי זה כמה שנים, אני יודע, סוף שבוע כמו השבוע, גלים של מעל 80 סנטימטר, מישהו יטבע. זה כבר כרוניקה ידועה מראש. סוף שבוע זה היה 1.10 מטר. אז היה סוף שבוע נוראי. אבל אם הגלים היו גלים של 2 או 3 מטר, אנשים לא היו חושבים בכלל להיכנס. זאת אומרת, יש איזה גודל ביניים כזה שנראה לך שאתה יכול לשחות, ובאמת כל עוד הכל בסדר אתה יכול לשחות. אבל אם אתה מוסיף על זה את הזרם הזה החוצה, אז זה לא כל כך עובד. ולכן ההמלצה שלי זה לשקול טוב טוב מה אתה עושה, וגם להסתכל פעמיים, להסתכל פעם אחת כשאתה עומד על החוף, ופעם שנייה כבר כשאתה בתוך המים, להסתכל עוד פעם על הגלים, כי כשהראש שלך בגובה של פני הים, פתאום הגלים יותר גדולים. אז כשאנחנו שומעים בתחזית גלים בגובה כך וכך, צריך לשקול. אתה יודע, יש תמיד את הדילמה הזאת, מה לעשות אם אתה נמצא כבר בתוך המים, אתה רואה מישהו אחר טובע, או לפחות מתחיל, מה אתה אמור לעשות בשלב הזה? זו שאלה מאוד קשה, כי ברגע שמישהו טובע, דיברנו על זה שהוא מאבד את העשתונות,
והדבר הראשון שהוא עושה למי שמנסה להציל אותו, ברוב המקרים זה לנסות להטביע אותו. אז אתה צריך להיות שחיין טוב, ויש גם שחיינים מאוד טובים, שהם בעצמם טבעו, ומי שהם באו להציל באמת ניצל. זה שאלה קשה. כן. אני הרבה פעמים נמצא עם גלשן בים, אז יצא לי כבר כמה פעמים להציל אנשים במצב כזה, אבל אם יש לך מצוף כזה, זה עושה זה להרבה יותר פשוט. אוקיי. אז אם יש לך משהו לתפוס, כן. אז מגדיל בהרבה את הסיכוי. אוקיי, טיפים מאוד חשובים לעונת הקיץ הזאת. דוקטור יאיר סוארי, אוקיינוגרף, הפקולטה למדעי הים, המרכז האקדמי רופין. תודה רבה לך. לילה טוב. בהצלחה למתחרים בטוקיו. בהחלט.